ביפו ברחוב 22 ישב אדם אחד בתוך דירה צנועה, שלוש שנים הוא חי על לחם צר ומים, וכל הזמן עבד על המצאה. כן, זאת הייתה המצאה מהפכנית. זה היה משנה את חיי האדם מהקצה לקצה. הפרינציפ של ההמצאה היה ברור לו, ועכשיו הייתה זו רק בעיה טכנית. בעיה טכנית. בעיה טכנית. כן, אבל הבעיה הטכנית תראה כסף. כסף למעבדה מודרנית, כסף לחומרים, כסף לניסיונות. הוא הלך מאדם לאדם וביקש הלוואה. הוא הבטיח להפוך אותם לעשירים בין לילה. אך הקהל הציני היה אומר שהמקרה הוא קליני, ושבמקום לתת לו כסף ותנאים צריך להכניסו לבית משוגעים. כן, כן, זהו דרך העולם, כי אין אמונה באדם. כן, כן, זהו דרך העולם, כי אין אמונה באדם. אז קם האיש נסע לירושלים והתרוצץ בין משרדי הממשלה. אמרו לו לך ושוב, משכו אותו שנתיים. כן, זה גורל כל המצאה גדולה. אבל הוא לא התייאש, הוא המשיך לעבוד. אפילו אשתו איבדה את אמונה בו. היא אמרה לו, למה לך לשבור את הראש על המצאה לטובת המין האנושי, אה? הם לא רוצים, לא צריך. אך הוא לא ויתר ולחש, המטרה מקדשת את הממציאים. אז אשתו אמרה לו, או אני או ההמצאה. בדד הוא המשיך לעבוד בחדרו הקטן ביפו, וכל הזמן כתב מכתבים למערכות העיתונים. אך הקהל הציני היה אומר שהמקרה הוא קליני, ושבמקום לתת לו כסף ותנאים צריך להכניסו לבית משוגעים. כן, כן, זהו דרך העולם, כי אין אמונה באדם. כן, כן, זהו דרך העולם, כי אין אמונה באדם. האיש סבל כמעט הפך לשלד, מרוב יאוש שיער תלש הוא מראשו. הכל לשב אמר, גמרנו, אין תועלת, ויד כמעט שלח הוא בנפשו. אבל ברגע האחרון ממש, כמו בכל הסרטים על חיי הממציאים, נמצא איש אחד אשר האמין בו. זה היה מר אברהם גלבוע, מנהל מחלקת פיתוח רעיונות חדשים, משרד המסחר והתעשייה, בניין פלס, רחוב ממילה, ירושלים. הוא שמע על ההמצאה ומיד ראה את האפשרויות הגדולות הגלומות בה. הוא הזמין את הממציא אל משרדו, ומבלי לערוך לו חקירת שתי וערב כמו כל המנהלים האחרים, הושיט לו המחאה על סך 10,000 לירות. הממציא שלנו לא קנה לעצמו מכונית חדשה. הוא בנה בכסף הזה מעבדה. עכשיו היה זקוק לחומרים, ומין נחלט שוב לעזרתו. אה? מי? מר אברהם גלבוע, מנהל מחלקת פיתוח רעיונות חדשים, משרד המסחר והתעשייה, בניין פלס, רחוב ממילה, ירושלים. 20,000 לירות מהסוכנות והקרן האמריקאית. עכשיו הכל היה יותר פשוט. אחרי ה-20,000 קיבל 40,000, ואחרי 40,000 באו 100,000. סוף סוף עמד המפעל על כנו, לעיני שרים, עיתונאים וצלמים. לחץ הממציא על הכפתור, והמצאה המהפכנית לא פעלה. כי הקהל הציני אמר תמיד שהמקרה הוא קליני, ושבמקום לתת לו כסף ותנאים צריך להכניסו לבית משוגעים. כן, כן, זהו דרך העולם, וטוב שאין אמונה באדם. כי רבותיי, מאוד ברור עכשיו שהממציא הזה באמת מטורף.